אושרית לא מתה, היא חיה. יאללה, שמענו, שמענו. אבא, אתה משפיל אותי מול פרוקי. זה לא עובד ככה, אתה הורס הכל. תסתכל על התאריך, זה מהיום, היא חיה. עשינו לה חטיפה צ'צ'נית. קברנו אותה באדמה, בארון, עם צינור אוויר. מה עם יוסי? גנב לנו את היהלומים שלנו ושל יגאל הנאצי. היהלומים היו רק של יגאל. לא נכון. זה היה שותפות. לקחנו את אושרית כערבון. אתה לימדת אותנו, הכל עשו לי. אתה לא יכול ללמד כלב לנשוך כשמצלצל פעמון ואחר כך לכעוס עליו כשהוא נושך בכנסייה. כי יש פעמון בכנסייה. אני מסביר כי לא נראה לי שאבי הבין. פעמון עושה דינג דונג, והכלב וואו, וואו. פאבל. סתמתי. אנחנו רוצים עסקה חדשה. אנחנו מקבלים חצי מהיהלומים, את העסקים שלנו חזרה וחנינה. אנחנו נשארים בארץ. אני מציע עסקה אחרת. אתם תחזירו לנו את אושרית, ואנחנו ניתן לכם לצאת מפה חיים.